רדיו קול אחר, רדיו קול אחר, מציג 5, 4, 3, 2, 1. סיכום שנת 2013 במוזיקה. ג'ם, דייב בואי, ג'סטין טימברלייק, ניק קייב, קאמבקים, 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 קאמבקים. אז כמובן, בכל שנה יש לך את הקאמבקים, גם השנה הייתה שנה מאוד מאוד פוריה, היה לנו את פרל ג'ם שחזרו עם אלבום חדש, ודייוויד באווי ששבר שתיקה של 10 שנים, שזה היה גם צעד מאוד דומה לביונסה, למרות שהוא היה קודם. לגמרי. וג'סטין, שגם אחרי שנים שחיכינו, אחרי האלבום האחרון הקודם שלו, סליחה, Future Sex Love Sounds, סוף סוף חזר לעשות מוזיקה, ויתר על הסרטים הדבילים, וחזר עם אלבום כפול. אני לא יודע אם דבילים, אבל סרטים... סרטים. אני מבחינתי ג'סטין זה מוזיקה, שלא ינסה ללכת להסתכל בצדדים. אוקיי. אבל הוא חזר עם אלבום כפול, אלבום מדהים ומושקע, ומאוד מאוד מעניין גם מבחינת מוזיקלית. אבל אנחנו פותחים. עם? עם פרל ג'ם. אחת הלהקות הכי גדולות שהיו ב-90s, להקה גם שספציפית בארץ הייתה בין הלהקות הגדולות מז'אנר הגרנג' ובכלל מהחלוצות רוק. והסולן שלהם, אדי ודר, אמנם מאוד הפעיל בשנים האחרונות, עשה פסקולים, עשה אלבום שלם של כולו שירים עם יוקללי, שזאת גיטרה כזאת קטנה. מה אתה אומר? הוא עשה הרבה דברים, אבל את האב טיפוס שלו, את המקור, את פרל ג'ם, הם נטשו לכמה שנים, והשנה הם חזרו עם אלבום חדש. אלבום חדש שמתוכו, עוד מעט נשמע באמת את אחד השירים, את הסינגל הראשון מתוכו. האלבום חדש נקרא Lightning Bolt, והוא יצא כבר באוקטובר, והוא כמובן עושה המון רעש, כי כשפרל ג'ם חוזרים, פרל ג'ם חוזרים, וממלא אותך בתחושת נוסטלגיה מתוקה. אז בואו נשמע את זה. פרל ג'ם, Sirens. האלבום האחרון שלהם. זה מגיע עכשיו. אוקיי, פרל ג'ם, סיירנס, ואנחנו ממשיכים עם עוד קאמבקים גדולים שהיו השנה. כמובן שהקאמבק הגדול ביותר מכל אלה שנדבר עליהם הוא של דייוויד באווי, שחזר אחרי 10 שנים. 10 שנים, בול. וואו. מאז אלבומו האחרון ריאליטי מ-2003, הוא חזר גם במפתיע לגמרי ביום הולדתו, שאני מודה ששכחתי בדיוק איזה תאריך הוא, אבל הוא הוציא את, את הסינגל החדש שלו, Where Are We Now, שחוץ מזה שזה שיר מרגש ויפה ומאוד, אתה יודע, לבן אדם שחוגג כבר 60 וכמה שנים, אחד האמנים הגדולים בעולם, זה מאוד מרגש לשמוע אותו שר שיר כזה. הוא גם הוציא אותו בהפתעה גמורה, בלי הכנה, אפילו חברת הקליטים שלו לא ידע, אתה מבין? אני חושב שזה סוד ההצלחה היום, בעידן שכולם יודעים הכל, והכל ברשתות החברתיות ובאינטרנט והפרסום והכל. ברגע שאתה עושה משהו שהוא במפתיע, זה כנראה סוד ההצלחה בעידן שבו הכל נמצא שם בחוץ. העניין הוא שזה, אני חושב שזה... והכל ידוע והכל... זה נשמע נורא פשוט, אתה יודע, להיות ביונסה ודייוויד באווי ולהוציא... לא, ממש לא, ממש לא, אבל אני אומר שכאילו, אתה יודע, בשורה התחתונה, כנראה שזה סוד ההצלחה, לפי, בשנים האלה, בעידן הזה, שהכל באמת בחוץ. אני חושב שזה פריבילגיה ששמורה באמת לאומנים ברמת, בסדר גודל של דייוויד באווי, שהוא באמת... מה שהוא יעשה, זה כנראה יעבוד, ויעשה רעש, וייצור דיבור, וגם ביונסה ככה. אז הוא באמת הוציא את האלבום החדש שלו, The Next Day, השנה, אלבום נפלא ומרגש ויפה מאוד, שגרם לכמה מיליוני מעריצי דייוויד באווי לישון טוב בלילה. ולצד השירים האלו גם מוצאים את קליפים מאוד מאוד מרשימים, ואנחנו מיד נשמע ונצפה. אוקיי, בשיר הראשון שבאמת יצא עם האלבום הזה, בהפתעה גמורה, Where Are We Now, הוא שואל, לאן אנחנו הולכים? שזה, אתה יודע. באמת שאלה יפה. באמת, וגם בקולו של דייוויד באווי זה מקבל עוד יותר את האפקט הזה. אז הנה, דייוויד באווי. Where Are We Now. Walking the dead. דייוויד באווי, Walking the Dead, שיר שלו שנקרא Where Are We Now. אנחנו ממשיכים בנימה קצת יותר אופטימית.
לעוד בחור שעשה קאבר קאבר קאמבק מפתיע מאוד השנה. הוא התקאמבק השנה, מי זה? דבר אליי. מי זה? אז אני אמתח אותך. סתם, לא, אבל הוא באמת נחשב לאחד מההבטחות הגדולות של הפופ, למישהו, אתה יודע, התחליף הראוי ביותר לאומנים כמו מייקל ג'קסון, נסיך, מלך פופ, פאר אקסלנס. יוצא להקת אנסינק. יוצא להקת אנסינק, הלו הוא ג'סטין טימברלייק, שב-2006 הוציא את האלבום השני שלו, Future Sex Love Sounds, שבאמת אלבום, מבחינת אלבום, אחד מאלבומי הפופ הכי חשובים של לפחות 20 שנה האחרונות, כי הוא באמת, איפה הוא לא הצליח, המבקרים אהבו אותו, הביקורות רק שיבחו אותו, הקהל כמובן קנה וקנה, הסינגלים הגיעו לממש לכל המצעדים הכי גדולים. אלבום מצוין בקיצור שהשאיר לנו רק טעם של עוד, ורק חיכינו 7 שנים. מה הלאה? מה עוד ג'סטין? מה יש לך להציע לנו? והבחור אמר, יאללה, נמאס לי, אני הולך לעשות סרטים, אני הולך להיות שחקן. תשמע. ואז קרה, נפל דבר, ובמהלך השנה הוא הכריז על קאמבק, שהוא עובד עם טימבלנד, שהפיק לו גם את שני הלויים הקודמים. טימבלנד אחד המפיקים היותר... אחד מפיקי ההיפ-הופ והפופ ה... יותר אהובים עליי, לגמרי. החשובים והמצליחים. אני חושב שגם החיבור הזה בין טימבלנד לג'סטין טימברליק הוא חיבור אידיאלי, זה כמו... עובדים טוב ביחד. כן, לגמרי, זה כמו מייק וויל מיידד ומיילי סיירוס לצורך העניין. זה עובד טוב, זה נשמע טוב, ו... אתה יודע, אומרים, if it ain't broke, don't fix it. Don't try to fix it. בדיוק, אז הוא לא ניסה לתקן את זה, הוא ניסה לשפר את זה, אבל באלבום הבא שלו, The 2020 Experience, שיצא בשני חלקים. בהמשך גם נדבר באמת על הטרנד הזה של הדיסקו והארנבי, שהוא וטימבלנד עבדו קשה כדי להחזיר ל... אני חושב, אגב, שטימבלנד באמת עבר המון אומנים שהוא הפיק להם... מוזיקה, והחיבור האידיאלי של טימבלנד היה בשנות ה-90 לצורך העניין עם הזמרת עליה. לאחר שזו הלכה לעולמה באופן טרגי, אני חושב שטימבלנד, ג'סטין הוא סוג של היורש מבחינת עבודת הצמד שלו עם טימבלנד, כי הם יוצאים משם דברים מדהימים. לגמרי, לגמרי. יש להם כימיה מטורפת בכל מה שקשור לעבודה באולפן. אז בוא נשמע באמת את אחד השירים המצליחים מהאלבום הזה, מ-The 2020 Experience של ג'סטין טימברלייק. זה נקרא Mirrors. וגם אצלו, כל קליפ, 8 דקות, כל שיר באלבום, 8 דקות. הכל מושקע, אם כבר אז כבר. ג'סטין טימברלייק, Mirrors.